למה אתה שומע? יצא לך להכיר מחבר? מה אתה רואה? חושך? עוד כמה זמן את רוצה לחיות? אתה יהודי? אתה מדמיין את בת הזוג שלך עם מישהו אחר? את שומעת קולות? שלום. היי. היוש. שלום. שלום. יאללה. כן. טוב. איך קוראים לך? אז לי קוראים לי שלום. ולי שחר. אוקיי. חכי, זרקי את זה, תעיפי. אוקיי, לי קוראים קרן. ולי קוראים נויה. לי קוראים לינוי. לי קוראים טל. אוקיי, לי קוראים תהילה. ולי קוראים מנהל, ואנחנו נלכי לבנות. אוקיי. לי קוראים נועה. ולי קוראים נועה. מה החוויה הכי כיפית, מצחיקה, שהייתה לך במחנה? אם יצא. אוקיי. החוויה הכי כיפית שהייתה לי, היה לי הכל כיף. וואי. ומצחיק. לא יודעת. וואי, היה הכי מצחיק הלילה שעשינו. וואי, שהיה לבן. וואי, זה היה מצחיק. היה לבן, כן. היה לבן. אוקיי, אז אני הייתי יום אחד מתוך 5 והיה כיף עם האוכל, שזה היה נראה כמו כתוב של טעים, סליחה, אבל זה היה טעים כזה, לא יודעת, היה כיף עם החברות ביי. אוקיי, אני לא יצאתי, אז אין מה להגיד. אוקיי, אז ככה, אז אוקיי, החוויה הכי מצחיקה שהייתה לי במחנה. אוקיי, אז היה לנו כאילו, כעיקרון רצינו להתקלח, וזה לא היה יום של התור שלנו במקלחות, וכאילו יום לפני לא הספקנו להתקלח, כי חזרנו מאוחר מהמסלול. זה היה מצחיק. כן, בקיצור, אז נכנסנו והיינו בשקי, כעיקרון כאילו בשק מדריכות. פשוט העיפו אותנו משם. ואז כאילו, היינו במקלחת סוזימית, אני הייתי בתוך המקלחת. ואז הם רצו לדפוק לנו, דפקו לנו, בעטו בדלת, רצו לפתוח. לי הגן עליי ולינוי. פשוט התחלנו לצרוח עליהם. זה היה חוויה. מי זה עליהם? עליהם על המדריכות של מסרת, של גיגי, של כל הסניפים. קיצור, מה שנייה פתחו את אותה. שגל. זהו. החוויה הכי מצחיקה שהייתה לי במחנה זה שפשוט היה לנו את הלילה האחרון, שבלילה האחרון היינו ממש רבות והיה לנו 4 שעות לישון, אז לא הלכנו לישון. ואז פשוט הביאו לנו משהו וחטפנו את זה כאילו לא אכלנו את זה 3 ימים. פשוט כאילו אכלנו את זה כאילו לא אכלנו בבית וכל אחד זה היה קצת מגיל, אבל באמת פשוט דחפה לפה שלה, אבל היה משהו עם זה, היה חלום. אוקיי, לינוי, אני חושבת עלייך. לי, כאילו זה לא חוויה שלי, זאת חוויה של לינוי. אני אגיד חוויה אחרת. אוי, בחילה. עם סניף מרכז, שהם כל הזמן הדחפו לנו לתמונות וזה, אני אפילו הצטלמתי עם מישהי ממרכז, אוקיי? הם כל הזמן דיברו איתנו והדחפו לנו לתמונות, הם היו סניף הזיה. ועכשיו החוויה של לינוי. מה החוויה שלי? מה החוויה שלך? המקלחות לינוי. וואו, אוקיי. באמת לא זכרת? כן. היה לנו טוב במקלחות, ופשוט היה הרכזת של המחנה, ואני הייתי באמצע מקלחת, ומסתבר שהגיעה כבר השעה של המדריכות, ואני באמצע להתקלח, כאילו ממש נלחמנו על המקלחות, נכנסתי להתקלח, 2 דקות אז הספקתי אפילו, באמת, רק שמנו את הדברים שלי, והיא מתחילה לפתוח לי את הדלת, עכשיו התחלתי כבר להתקלח. כולי עם מים וסבון, ופותחת לי את הדלת, ואני כזה נלחמת איתה, והן נלחמות לי על הדלת, שלא תפתח לי, כן, והיא הפילה לי את כל הדברים על הרצפה, יצאתי כולי עם סבון על הפח, וואו, פשוט אחרי זה חפפתי באיזה כיור, אני לא יודעת, קיצר, חוויה. לא חוויה שיש. אני לא יצאתי למחנה, אז אני לא יודעת. אוקיי, לא יצאתי למחנה, אבל יש לי סיפור שהיה לי ממש רציתי לספר. כן. אוקיי, זה היה, היינו מסע, עכשיו זה היה מערוץ סניף, והם פשוט קראו אלינו וזה, וקיצר התחלנו לריב. מסרת. כן, והרמנו מכות עם מסרת. גם מסרת, היא ממש וואו. וחברה בלתי נזכחת. כן, אתה רוצה לאכול שמו לנו בדברים. כן, זה נויה.
ספרי פדיחה שקרה לך מצחיק. אני חושבת שכל הסניף הזה זה פדיחה אחת גדולה. בדיוק, אבל קרתה לי פדיחה בפני עצמה. אני נכנסתי לזולה של נחלים, ואני פתאום רואה שם בנות מאורות, ואני נכנסת בשירה וריקודים, אוקיי? פתאום אני יודעת שזה לא בנות מהקבוצה שלי, ואני נכנסת כזה, ואוי. קיצור, פדיחה. יותר מדי פדיחות. כן, זהו. אז אם נתחיל לספר, זה ככה יותר מדי זמן. אז זה יעבור את כל הזמן. לא יודעת. אולי גם עניתם את זה, משהו ספציפי. אני זוכרת שכאילו הבנים פשוט כאילו נריב איתנו, זה היה ממש... פדיחה? לא, זה לא פדיחה, זה מעצבן. אוקיי. ואני באמת, נראה. עם העכבר נראה לי, לא יודעת, קראו לי מלא פדיחות. עם העכבר, שחשבנו שיש פה עכבר, ואז הכל... הקפצנו את כל הסניף. איזה פדיחה. בטוח יש פדיחות בסניף הזה. עם פריד! וואי, אוקיי, יש לי פדיחה. שתינו. היה בקבוק של מדריך, ואנחנו חשבנו שזה פשוט מיץ נורמלי, וכאילו אף אחד לא שתה מזה, ופשוט שתינו מזה. דינוי ברונטי פשוטה, התחילה יואו, מצאתי מיץ וזה, ואז כאילו היינו מה זה צמוד, היינו, לא יודעת על אחרים מה, אבל קיצר, כן, זה היה בחודש ארגון, קיצר, פשוט שתינו את זה ואחרי זה גילינו, כשזה, אוי ואבוי, שזה עבר בין כל החניכים של מדריך וגם בקבוק. קיצר, שתינו מאיזה 20 פיות, אבל חוץ... אוי ואבוי. שזה עבר בין כל החניכים של מדריך וגם בקבוק. קיצר, שתינו מאיזה 20 פיות, אבל חוץ מזה... פדיחה ענקית. סתם, בסניף קראו מלא פדיחות. זה פדיחה, אבל זה לא כזה פדיחה, אבל כאילו זה פדיחה, זה לא כזה בסניף. היה כזה צביעות, ואני באתי לסניף, עכשיו באתי עם גלים לכלוך, לא ראתה אותי, ואני באתי עם גלי אדום כזה, וכאילו בלונים מים, כל מיני כאלה, כאילו אני הלכתי ברחוב, היה לי פשוט פדיחה, ולא פשוט הסתירה אותי עם עצמה, אם אני רציתי להיקבר בתוך עצמי, ואז אחרי זה גיליתי שנכנסתי לסביבה, קיצר פדיחה. וואי, זה מצחיק. תקשיב, אתה לא יודעת איך זה היה נראה, זה היה נראה נורא. כן, אחרי צוות קירות כל אלה היינו כזה צבועות וזה, והלכנו ברחוב, זה היה פדיחות. אוקיי, את רוצה להיות רבנית? אם כן, למה? וואי, לא יודעת. כן, ולא, אז אולי, נראה. אוקיי, אני כן רוצה להיות, כי זה חוויה של פעם בחיים, מטורף, וכן. האמת היא הייתי רוצה להיות רבנית, רק בגלל שכאילו, זה סוג של כאילו, מעבירים מסדר וזה, זה כאילו, זה כיף כזה, אבל מצד שני כזה, לא ממש הייתי, כאילו, זה קצת פיצול אישיות, אבל כן. אני, כאילו, נראה לי שכן, לא יודעת, כי זה כזה כיף. סתם, זה כאילו, אפשר לחשוב מה היא עושה, משתחווה, גם זה בקושי, זהו. אוקיי, אני ספציפית סתם, נראה לי כאילו, כולם היו רוצות, אבל כי זה כאילו משהו ש... פעם בחיים. פעם בשנה, זה לא פעם בחיים, כי זה גם בבית. וכאילו, לא יודעת, זה כזה, כאילו... כן, זהו, זה כאילו... כאילו גם יש בזה אבל חסרונות, נגיד, יש דברים מביכים, נגיד... אני יודעת להביך גס. שזה מביך, שזה כל הצוות, כל ה... אבל מצד שני שזה גם יתרונות, נגיד, יש את כל התקנון פורים. תקנון פורים, שמביאים חטיפים, קיצר, לא נעשה לכם ספוילרים על תקנון פורים. יאללה, שאלה הבאה. אני רוצה להיות רבנית כמו כן. אז כל כי מגיע לי, כי אני הכי זורם בסניף, כי אני הכי מצליחה בסניף, נכון, יש לי נוכחות מלאה, סבבה? נכון. אני משווקת את הקיוסק. וואי, מטורף, אוקיי? נמשיך? אוקיי. וואו, יש לי... מגיע, היא באה בשבת. מגיע לי, אני מגיעה בשבתות. מגיעה אני עושה רואה בסניף, אני עושה הגירה בסניף, כולם שאני לא מגיעה לסניף, אומרת איפה קרן? אז זה יודעת שגם כאילו, אתם יודעים. כן. תראו הרבה נתונים, אני צדיקה. וואי,
אם אני הייתי רוצה להיות רבנית, כאילו, אני חושבת שגם מגיע לי, אני באה, אני משקיעה, אני עוזרת, אני מביאה לסניף הזה דברים טובים, ולמה? כי זה כבוד בסניף, וגם כי זה כאילו לבחור את התקנון, דברים כאלה של הרבנית. וואי, חד משמעית כן. כן. זה חוויה מטורפת, לבוא להרגעתים, להחליט הכל, חד משמעית כן. ברור שכן. מי את חושבת שתהיה הרבנית ולמה? אני חושבת שכל אחת מגיעה לקבוצה שלנו, כאילו, כן, אנחנו קבוצה טובה, גם זה תלוי כאילו מי בא, מי משקיע, מי זה, מה את אומרת? וואי, אני גם חושבת שכולם מגיע, אבל וואי, להגיד מה ספציפית או ש... לא, אל תגידי. מה שלך? וואי, לכולם מגיע. כן, יאה. אוקיי, אני לא יודעת לקרוא בשמות, אבל אני חושבת שמגיע לכולם בעיקר, גם על כל החודש המטורף הזה של לחיות לנו, עם כל ההשקעות לקיוסק, וכל הלבוא לפעולות, וכל לעשות את כל הדברים של הוועדות, וכל הדברים שיכולים להיות להכשרה, יהיה מטורף. ואני חושבת שלכולן מגיע להיות רבניות. אוקיי, אני גם חושבת שלכולן מגיע, כי בסופו של דבר כל אחת פה באה ונותנת ועושה, וכאילו, וזורמת, ולכל אחת כאילו עושה בוועדה שלה, בין אם זה ועדת טקסט, ועדת תפאורה, ועדת ריקוד, ועדת סרטונים וסרטונים, ועדת טכנית ועוד. בקיצור, לכל אחת מגיעה, ואני טריפי. נכון. אני חושבת שמי שתהיה רבנית זאת מישהי שכאילו באמת משקיעה וכאילו באה לפה באמת שהיא מקיאה. כן, לא. אבל כאילו שהיא ברוח הסניף כזאת והיא באמת תותחית כאילו. רבנית, לא יודעת, כאילו כולם באות ומשקיעות וזה, אבל כן, מה שלינוי אמרה, צהובה, משקיעה, צהובה בנשמה. יאללה. אוקיי, שאלה מאוד מסובכת. בסוף יש לי מלא... אני חושבת, כאילו, אין לי עכשיו משהו ספציפי, אני ראיתי במהלך השנה, נראה מה יתקדם, מי יתחילה, מי יתחילה להיות רבנית. לא, לדעתי יש לי... למה אין לי? לא, לי יש מישהי, אבל אני אשמח לגמור לי דבר אינסוף. אני, וואי, אני לא יודעת מישהי ספציפית, אין לי רעיון, אבל אני חושבת שהיא באמת מגיעה לכולם. אני גם חושבת שמגיע לכולם, במיוחד לבנות שבאמת באות ומקפידות להגיע ולהיות כאילו... אבל לכולם, לכולם. כן, נכון. אז זהו, אני מקווה להיות אני אוקיי, שאלה אחרונה. מה הולך לראש כשאת חושבת על הסניף? כשאני חושבת על הסניף, נחליאל בנות. צהובות אחת. אני חושבת שעולה לי לראש שזה בית שלי. כאילו, תמיד יש פה אווירה, תמיד כיף פה, ויש לי את האחיות שלי. תלוי מתי היית שואלת, אם היית שואלת את זה שנה שעברה. התרוששות. לא, אם היית שואלת את זה שנה שעברה, הייתי אומר כיף וזה, אבל אם היית שואלת את זה, לא משהו. כאילו, בסוף אתה באה ואתה מרגיש שאתה עני. כאילו, התרוששות. כן, התרוששות. וואי, תלוי מתי, כי באיזו תקופה שואלים את זה, אבל עכשיו אני חושבת על הסניף ואני חושבת שאני עייפה. כי ממש כאילו אנחנו, זה פה מלא ומעייף ממש. אוקיי, אני חושבת כאילו, ביום שאני יודעת שיש לי בו סניף. אוקיי, מי את חושבת שתהיה הרבנית ולמה? אני חושבת שנייה. אוקיי, וואי, אני לא יודעת מישהי ספציפית, אין לי רעיון, אבל אני חושבת שהיא באמת מגיעה לכולם. אני גם חושבת שמגיע לכולם, במיוחד לבנות שבאמת באות ומקפידות להגיע ולהיות כאילו... אבל לכולם, לכולם. כן, נכון. אז זהו, אני מקווה להיות אני לפספוסים. לא, זה טוב. פספוסים. יאללה, וואו! היה ממש כיף להיות פה. כן. אלה הקבוצה שלנו, יאללה, ביי. נחלי! ביי.
זהו, ביי. שנייה, את יכולה לקרוא, שלום. אוקיי. לא, רגע, מההתחלה. עזוב את האפקט הזה. מה קורה לי? איך קוראים לי? לא, את. וואו! תתחילי את. למה אני? לא רוצה, תתחילי את. למה אני? לא אני. אוי, סליחה. תעצרי אולי. רגע, עכשיו יוצאים? יוצאים ביי. אוי. מה אתה לא מבינה? שבואי תגיעי אותנו.